כי המטרה פעם תהיה לדבר על מתי הפונקציה שיש לנו היא פונקציה הפיכה. אז אם יש לנו איזו פונקציה f, עוד מעט זה קצת יסתדר, הנה, יש לנו פונקציה f שהיא מהקבוצה a לקבוצה b, ואנחנו שואלים מה הדרישה לפונקציה f כדי שהפונקציה f תהיה הפיכה. אז הדרישה היא, אם נקצר את זה ונאמר, זה שהפונקציה f תהיה חד חד ערכית ועל. זאת אומרת, שלכל b איבר ב... קבוצה שאליה אנחנו שולחים את האיברים מ-A, לכל B פה יש, שימו לב, יש, כלומר הפונקציה היא על, לכל איבר בקבוצה אליה שולחת יש איבר בקבוצה A, יש A שהוא איבר ב-A, וגם זה היה על, ועכשיו החלק של חד חד ערכי שזה יחיד, האיבר A פה הוא יחיד. אם מתקיים התנאים האלה, לכל איבר ב-B יש A, כך ש-F של A שווה ל-B וה-A הזה יחיד, אז אנחנו אומרים ש-F הפיכה. כלומר, קיים F מינוס 1. אוקיי? ש-F מינוס 1 מן הסתם תהיה מ-B ל-A. נשלח איברים מ-B ל-A. זה הכמה מילים על מה, מתי, באיזה תנאים פונקציה היא פונקציה הפיכה, בעצם להגיד חד חד ערכית ועל. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב, וזה הכל.